אחר החברים, אז יש לנו שאלה מעולה בטרנספורמציה לורנץ שאפשר לתרגל. אז מה שיש לנו בשאלה זה, יש לנו רכבת, אז הנה ציירתי פה רכבת, זה הראש של הרכבת, וכאן זה הקרון שלה, וכאן יש איזשהו תא כזה, ונתון לנו מה האורך התא הזה במנוחה. האורך של התא הזה הוא L. בסדר? מעולה, והרכבת הזאת נעה במהירות מאוד מאוד מהירה ביחס לתחנה, כן? שבמנוחה. אז היא נעה באיזושהי מהירות V, מאוד קרובה למהירות האור, נגיד אצלי זה 0.26C, 26% ממהירות האור, וקורה משהו מאוד מאוד מורכב. עכשיו, שקורית סיטואציה מורכבת, אני תמיד משתמש בטבלת מאורעות. אז אני עושה לי פה טבלת מאורעות, אני אזכיר איך עושים טבלת מאורעות, כאן אני רושם, אוקיי? אירוע, כן? זו טבלה בסך הכל של אירועים, ופה אני רושם מי שני האובייקטים שלי, על מי אני מסתכל, כן? איך אני אוכל לדעת מי השניים האלה? בדרך כלל, אחד נתונים עליו הדברים, והשני שואלים מה הוא רואה, כן? אומרים, הוא רואה את הדברים ככה, ככה וככה וככה, ושואלים איך הוא יראה את זה, כן? אז בדרך כלל ככה אני יודע את העמודות שלי מיד. אז מערכת אחת S, מערכת אחת S טאג, כבר נגלה מי זו מה אצלנו ומה האירועים. אז מספרים לנו שברגע מסוים, ברגע אפס, ממרכז הקרון הזה יצאו שתי קרני אור. כל אחת לכל קצה אחר של הקרון הזה. לצד הזה הם קראו A, לצד הזה הם קראו B. אוקיי? באיזה מהירות זה יצא אם זה קרן אור? במהירות האור, מעולה C. עכשיו, שאלה כללית ב... יחסות, האם אני בתחנה, מישהו בתחנה, איזה מהירות הוא יראה את זה יוצא? C. C, כולם מסכימים שזה C, תמיד, כל הקטע של טרנספורמציית לורנץ זה לעוות את כל מה שאנחנו יודעים, כדי שזאת תהיה המסקנה, כן? זה כל הרעיון של הטרנספורמציה. מעולה, הדבר הזה פוגע פה, כן? הנה פוגע כאן, ולוקח לקרן אור הזאת זמן להגיע לקצה הזה, נכון? היא עושה איזשהו מסע, נכון? עבור מישהו שהוא בתוך הקרון, כן? למשל, הבחור הזה פה, כן? הנה הוא כאן. זה לוקח זמן, והשאלה היא, כמה זמן בין הפגיעה הזאת פה לפה, ייקח למי שפה בחוץ, בתחנה, כן? אז בואו נקרא לתחנה S, הם כבר הסגירו את עצמם, שאלו מה נקודת המבט של התחנה, אז אני רושם פה תחנה, וכל הדברים קורים בתוך מערכת הקרון, אז אני מבין שפה זה קרון. בסדר? מעולה. השלב הראשון שקורה פה זה שיגור האור, נכון? שיגור האור, אוקיי? אז אני צריך לבחור איזושהי מערכת צירים. מאוד מאוד כדאי שהשורה הראשונה בטבלה תהיה שורת האפס. להבין איפה אנחנו עומדים, מין שורת קיול כזאת, כן? אז נעשה את המערכת צירים שלנו כאן. הנה זה מערכת צירים XY, וזו המערכת צירים של הקרון. X טאג, Y טאג, נכון? אז איפה קרה השידור? באיזה מיקום? בדיוק, ב-X קרון טאג שווה 0, וגם ב-X שלי. X שווה 0, אנחנו מדברים על אירוע 0, נכון? וגם, בדיוק, זה קרה ברגע 0, וגם בקרון זה קרה ברגע 0. זה הדבר הראשון שקרה, כן? עכשיו, לא רשמתי את זה בצורה מפורשת, שאלו מה זה T-A-B, נכון, יותר נכון, T-B-A, מה הפרש הזמנים הזה? כאילו פגע ב-B פחות פגע ב-A. מתי זה קרה? זה מה שמעניין אותנו למצוא. בסדר? אז אלה המאורעות שאני ארצה למצוא. מתי זה פגע? כן? יש לי את כל הדברים פה על הדבר הזה. אז בואו נדבר על פגיעה. אור הגיע ל-A, לקצה A. בסדר? מה קרה בתחנה? אין לי מושג, אין לי מושג. את זה מחפשים בכלל. כן, בדיוק, נקרא להם A, אז נקרא לאינדקס של האירוע הזה, אינדקס A. קודם קראנו לזה 0. אלה 0, אם נרצה להשתמש. אבל פה אני כן יכול לספר דברים, נכון? איפה נמצא A מבחינת התחנה? הנה, אני פה, איפה A נמצא? 2. L חלקי 2, אבל שימי לב, X החלטנו שהוא לכיוון הזה. אז יופי, מינוס L חלקי 2. בסדר גמור, אני יכול גם להגיד את אותו דבר על B. אור הגיע ל-B, נכון? אין לי מושג מה קרה פה, אין לי מושג מה קרה פה, לא יודע, אבל אני כן יודע ש-XB קרה איפה? ב-פלוס L חלקי 2, מעולה. פלוס L חלקי 2.
עכשיו נשאלת שאלה אחרת. האם אני יודע מתי זה קרה? פה הכל תא כמובן, נכון? כן. הכל פה תא. בדיוק, דבר ראשון, זמן זה תמיד חיובי, כן? ואני יודע שהזמן בתוך הקרון זה המשוואה הרגילה. אין פה טרנספורמציה, אני רק בקרון שואל שאלה על הקרון. משוואות המהירות שלי רגילות לגמרי, כן? זה מרחק, חלקי מהירות, ייתן לי זמן. בתוך הקרון, רק בתוך הקרון. אם אני ארצה משהו מבחוץ, זה סיפור אחר. אז אני יודע שהמרחק הזה, L חלקי 2, כן? עשיתי אותו בכוונה חיובי, אם אני אחלק אותו במהירות האור, בום, נקבל את T tag A. זה ברור? כן. מעולה. עכשיו, מה קרה ב-B? בדיוק אותו דבר, L חלקי 2 חלקי C. וברגע הזה אני סופר שמח. למה אני סופר שמח? כי משניים אפשר לעבור לאחד. בדיוק, כל הקטע של טרנספורמציית לורנץ אומרת, תן לי שניים בצד אחד, ואני אתן לך איזה שאתה רוצה מהצד השלישי, מה שבא לך, כן? זה הרעיון. עכשיו, אותנו, מי מעניין? אותנו מעניין TA ו-TB. זה מה ששאלו אותי. TA ו-TB. אני צריך להשתמש בטרנספורמציית לורנץ פעמיים. פעם אחת עבור A, פעם אחת עבור B. זה ברור? ברורה האסטרטגיה? אז מה היה לנו פה? היה לנו קרון שנע. בגלל שכל המידע היה נתון על קרון, ידעתי שהוא אחת המערכות צירים שאני רוצה בטבלה. בגלל ששאלו מה קורה למי שבקרון, כן? אז ידעתי שאני צריך תחנה. עכשיו, הקרון והתחנה לא חולקים את אותם זמנים, זה כל האתגר בשאלה. בתחנה יש את השעון הזה, כן, הנה הוא, שעון בתחנה, כן, פוך. שעון בתחנה, ומי שנע, הוא חווה זמנים אחרים, כי הוא נע, נכון? זה כל הקטע. אז הנה, אני נע, יש לי את השעון הזה, ואנחנו צריכים עכשיו לעשות את המילון הזה, את הטרנספורמציה. אז בואו נשתמש בנוסחה, אתם זוכרים אותה? אז יש את השיטה שלי לאיך עושים את הנוסחה. אז בואו נעשה, בדיוק, שיטת הסמיילים. אז בואו נעשה את TB, כן? אז דבר ראשון, קודם כל, אני שווה לגמא, פקטור לורנץ שמתקן, כן? בין המערכות. הדבר הנוסף, אני רוצה לרשום פה את הזמן, נכון? הזמן. אז זה הזמן TB, tag. למה? כי אני, כאן כל מה שהולך להיות לי חייב להיות בשפה של tag. כי אני, זה כל הקטע בטרנספורמציה. יש לי את הדברים בטאג ואני רוצה לקבל את T, או יש לי את הדברים ב-T ואני רוצה לקבל את טאג. מעולה, אבל זמן לבד לא משפיע על הזמן, גם המרחב משפיע, כן? זמן ומרחב הם אותו דבר, כן? הם משחקים ביחד. אז כאן מה יש? אוקיי, קודם כל הסימן צריך לדבר על זה. נכון, פה יש לי גם את המרחב, נדבר עליו, אבל מה הסימן שאני צריך לשים פה? אני צריך לשים פלוס, נכון? אמרתי במשוואות זה או פלוס או מינוס, כן? זה פלוס. למה זה פלוס? כי אני רואה את מי שאני מדבר עליו מתקדם לכיוון החיובי. מעולה. או בשפה שלנו, המערכת הנחה. כן? אין פה טאג. כאן יש בטא, X טאג של אותו מאורע. אותו מאורע בדיוק, כן? פה הולך להיות כפול C או חלקי C? אם יש פה T, אני צריך לחלק את X ביחידות של זמן. בטא הוא חסר יחידות. 1 חלקי C, מעולה, וסגרנו את הסיפור הזה. כאן פחות, מה הולך להיות לי? את אותו דבר, פשוט להחליף את ה-B ל-A, נכון? יהיה לי פה גמא, זה בדיוק אותו דבר. TA tag, ועוד, עוד פעם, beta, XA tag, 1 חלקי C, נכון? נכון, זה הסיפור שלנו? עכשיו, שימו לב למשהו מאוד מאוד נחמד. גמא יכול לצאת מכנה משותף, נכון? מעולה. T פחות T, אז דלטה, T tag, זה מה שרשום פה, נכון? בין A ל-B, כן? וכאן הבטא מכנה משותף, 1 חלקי C מכנה משותף, נכון? ביחד, אז נשארתי פה עם דלטה, X, A, B, כן? tag. נכון? זה בעצם הסיפור שלי. בסדר? הבנת מה עשיתי? כן. זה פשוט חיסרתי. זה דלטה זה סימן החיסור, כן? מעולה. עכשיו את כל זה אני יכול לפתור ממש בקלות. פקטור לורנץ שלי למה הוא שווה? 1 חלקי שורש 1 פחות B בריבוע, בטא בריבוע, כוונה לבטא בין המערכות. זה הבטא בין המערכות. זו המהירות של הקרון, לא קרן האור. בסדר? מעולה. דלטה T, מה הפרש הזמנים? הנה. הפרש הזמנים זה פחות זה. נכון? זה הפרש הזמנים. במערכת של הקרון זה קרה אותו רגע. בשעון של הקרון
בום, הגיעו ביחד, ראיתי. אבל בשעון של התחנה, זה לא. זה לא. אז בוא נשים פה 0, כן? ועוד בטא. הנה, זה מה שישפיע, נכון? אתם רואים את זה? כן. אז זה פחות זה נותן לנו L. נכון? L, 1 חלקי C. בסדר? ברור מה קרה פה? מה, למה חלקי... עוד פעם, כאן למה 0? כי שאלו פה, שימי לב, יש פה דלתא, TAB, מבחינת הקרון. אוקיי? הפרש הזמנים, כאילו הזמן ש-B פגע, סליחה, B זה שם. הזמן ש-B פגע, פחות, הזמן ש-A פגע. הזמן ש-B פגע, L חלקי 2 לחלק ל-C. הזמן ש-A פגע, L חלקי 2 לחלק ל-C. הם אותו זמן. זאת אומרת שמבחינת השעון, שבתוך הקרון, בום, הם פגעו באותו רגע. זה מה שזה אומר, אומר בטבלה. אבל מה שאנחנו מגלים פה, שזה לא אותו דבר עבור התחנה, כי זה לא התבטל, זה עדיין בחיים, אתם רואים את זה? זה עדיין משחק תפקיד, מעולה. אז פה אני יכול לסדר את זה, כן? אז במכנה יש לי C שורש, 1 פחות בטא בריבוע, ואני רוצה שתראו משהו מאוד מעניין שקורה פה. זה הפתרון, כן? מה שמאוד מעניין שקורה פה, תגידו, מה אנחנו עשינו, זה ספתח לנושא הבא שלנו. מה היינו יכולים לעשות עם שינוי מיקום ושינוי זמן? שינוי מהירות. לא שינוי מהירות, אלא? מהירות. מהירות, בדיוק. מהירות, רואים את זה במצלמה? מהירות הוגדרה להיות שינוי המיקום בשינוי בזמן, כן? אז שימו לב שפה, אני יכול להתחיל לדבר, אם יש לי אובייקט כאן, הנה הוא פה, ואחרי כמה זמן, הנה הוא פה, אני יכול להגיד באיזה זמן הוא עשה את זה, ואיזה מרחק הוא עבר, אני יכול לדבר מה המהירות שלו בעיני כל מיני חבר'ה. זה יכול להיות כאן טאג, או לא טאג, נכון? אז זה בעצם ה-level הבא שאנחנו לוקחים את הנושא הזה. זה השאלות הבאות, כן? בסדר, דיברנו על מרחב וזמן, ועכשיו, ביחד עם זה, נתחיל לייצר דינמיקה, קינמטיקה, אוקיי? בצורה מאוד מאוד בסיסית, לא נגיע לטנר זוויתי החסותי, בסדר? אוקיי, אז זה הרעיון. אז חברים, הסרטון עזר לכם? דרך אגב, יש פה שאלות? שאלות לגבי הפתרון? בסדר. אז אם הסרטון עזר לכם, חבר'ה, אני אשמח ללייק. אם יש לכם שאלה של החבר'ה פה בכיתה לא הייתה, אז בבקשה, פה למטה בתגובות. יאללה, חבר'ה, בהצלחה. עוד סרטונים, תעשו סאבסקרייב.